אז אני ליאן. ואני אצלי. וזה? איה. ואנחנו כאן בעוד סרטון מגניב! אז היום חברים, אנחנו נראה לכם את ברבי קולר רביל! וואו, איזה מגניב! ליאו, אני כבר מחכה לפתוח! יש 5 דמויות של ברבי קולר רביל. כל אחת מהן יש על הבגד שלה חיה. זה ממש מגניב. זה בובת ברבי שהיא מגיעה ורודה בלי שום לגמרי. דבר. ושמים אותה בתוך המים, ויש לה פשוט בגד ים. היא הופכת להיות עם בגדים, ואז הם מוסיפים לה אין איפור. מוטאות בבובה. איך אתם תראו? יאללה. אז בואו נפתח. ליאו, את הברבי קולר רביל אפשר לקנות בחנויות הפנינג והפנינג טויס. מה שאנחנו עשינו, גם אנחנו הלכנו להפנינג. אז בואו נתחיל בסרטון! יאללה, צליל, תפתחי. אתה מחכה לראות? כאן יש את הפתח שפתחתי עכשיו, יש פה מקום. וואו, הנה הבובה הוורודה. היא ברודה לגמרי. תראו. טוב, יאללה. זה חיים שלי! חיים שלי! מה איתי? טוב, יאללה. דקה. חיים שלי, יאללה, נמשיך. ורגע לפני שמתחילים בסרטון, אם אתם יודעים או לא יודעים, ליאו הולך להיות בן 3! ממש בעוד כמה שבועות, ב4 לספטמבר, ליאו הולך להיות בן... מן! 3! אתה הולך להיות סופרמן? 3? 3! ייי! והוא הולך גם ללכת לגן בפעם הראשונה. וכמובן שאנחנו נצלם לכם את היום הולדת שלו. ואת הכל. ועכשיו, החלטנו להביא לליאו, לקראת הסרטון ולקראת ההליכה לגן, כן. החלטנו להביא לו מתנה. אתה שמח? כן. אז תעצום עיניים. אתה מציץ. לא. תפתח. איזה? מה זה? זה בקבוק של סמי הכבאי. קיבלת בקבוק לגן של סמי? תעשה להם טעים. כן. וגם... טוב, אז יאללה, בואו נפתח את הבובה. וואי, אני מחכה. בלתי אסור לך. אולי ליאו יצליח. חוצפן. צריך לסובב. אני פתחתי את זה. נו. הנה. ליאו עוצם עיניים. ליאו עוצם עיניים. הנה, ופה עכשיו. יש את ההפתעות שלה שתכף נפתח אותה. ופה יש לנו את ההסברה לגבי הברבי. ואת כל ההוראות. כאן זה מראה לנו את כל ההוראות לגבי הברבי. שאנחנו גם נפעל על פיהם. אז נתחיל? טוב, כתוב פה שבהתחלה צריך לשים את הבובה במים קרים או חמימים. פה שופכים את המים. אנחנו בחרנו לשים... כאן יש קו עד איפה ששמים אותנו. אנחנו בחרנו לשים מים קרים, כן. בגלל שיש לנו פה את ליאו. אז בואו נשפוך. אני אפתח בינתיים את הבובה. טוב, אז יאללה, בואו נכניס את הבובה שלנו במים. וואו, אימא'לה, ליאו תכניס. אומייגאד. וואו, תכניסו. תכניסו. כמו שאתם רואים, הכל מתחיל להיות. הידיים הפכו להיות ורודות. ליאו! אני מציעה את הפרבי שלנו. וואו! יש לי חתול. שנייה, ננגב אותי. ידוי! למה לא חתול? חתול זה יפה, אתה לא אוהב חתול? נו, אז מה רע בחתול? רגע, אוקיי. הנה ניגבנו, תראו איזה יפה היא. מה? נכון, יש פה מים. ועכשיו אנחנו הולכים לפתוח את ההפתעות ולראות מה קיבלנו. בוא נראה מה קיבלנו כאן. אני אפתח לנו. תראי! זה חתול? תראו! קיבלנו חצאית פפיון כתומה. מוטו? נוסעים! וואו. נוסעים! בוא נראה מה זה. וואו, הנה הכרית. איזה כיף! היא בצורת לב. הכרית הזאתי
אפשר לעבוד איתה את הברבי שלנו ולטבוע לה את השיער. בוא נראה איך זה. הנה, אנחנו לקחנו מים קרים ושמנו אותה במים קרים. עכשיו אנחנו ניקח ואנחנו נעביר אותה על הברבי. רגע. נו, קדימה, שימי אותה לשיער. רגע, השיער שלה מתחיל להיות סגול. השיער שלה סגול. תביא לי. הנה כל השיער שלה, הוא מתחיל להיות סגול. היא מתחילה להיות יפה ממש. אז טיפלנו לה בשיער. עכשיו צריך לעשות לה אודם. בוא נעשה לה איפור. תראה איזה יפה. יש לה אודם, ויש לה שיער סגול גם. ואתם זוכרים את החצאית שפתחנו? הנה היא, עכשיו אנחנו נשים לה. וואו, שמים... היא מהבמת. ועכשיו עוד הפתעה. ליאו, תפתח את ההפתעה. בואו נפתח. ואתה תוציא, טוב? הכל נפל. הנה, יצא לה נעל. והנה עוד. עכשיו הפתעה אחרונה. ליאו, תעצום עיניים. תעצום עיניים. בוא נפתח. הפתעה לליאו. רואים שאתה מציץ. תגיד. זה השיער שלה. יש לה שיער. לא. רגע, צריך לשים. המאמן שלה. כל השיער נפל על הפנים. סדרו לה את השיער. יואו, היא כאילו שיער ג'ינג'י כזה. אתה זוכרת? אז זאת הבובה שלנו, ועכשיו אפשר לשחק איתה ולהוריד לה את השיער שיהיה לה יפה. יפה! נכון, אתם זוכרים שהיה לה פה שיער קצר? הנה הוא! ואפשר אפילו להחזיר אותו לאחר, שיישאר כחול. וזה בעצם היה הסרטון שלנו להיום. יש 5, לכל אחת יש חיה. מה שאנחנו קיבלנו חתול, יש כלב, יש פנדה, יש למה ויש כלב. ועכשיו צריך לסמן איזה קיבלנו. תודה שהייתם בסרטון שלנו. מקווים שנהנתם. ואל תשכחו לעשות לייק